שעידן זלמנסון לא חש בטוב רגע לפני הג'אמפול, כן יכול לשחק, גם אמר זאת למאמנו דני פרנקו, אך לא ממהרים עם העניין הזה. נזכיר גם מה אמרנו, לפני המשחק לא התאמן לאורך השבוע האחרון בשל שפעת. גוט לעוד שלושה. פרנקו אמר, אם הכדור הזה נכנס, אני רוצה טיימאוט, אם זה ייכנס, אולי הוא ייקח. זה נכנס, והנה פסקמן, ורוני הראל, שתי שלשות בק טו בק. די פוזיישן אחד. העניינים, זה היה באמת זריקה של ארבע, העניינים הרבה יותר פשוטים כשקולים שלושות. בדיוק. עדיין לא ויתר על העניין הזה, מעדיף עכשיו לחדור בשביל להוציא להראל לשלושה. מה הולך פה ברבע הזה? שוב שוויון. לוינסון לא יכול לזרום. סוף שעון, הראל צריך לאלתר. שש לזרוק עכשיו, רק ארבע. הראל, לשלושה. וזה היה לא יציב? אובר, תראה את זה. אוף, איזו שטוחה. ארבע שלשות. שתיים, הפרש, הפועל תל אביב, בדרמה הזאת, מאה שניות לסיום. שוב הראל. שוב מרים שלושה, אלונו אקו. וקולע גם אותה. ב-62% לשלוש, ולא תגיד שלא הייתה פה הגנה רעה.